לא מוסרי בכך שחברי כנסת שיושבים כאן הולכים לבקר מחבלים בכלא, קוראים להם לוחמי חופש ומעודדים אותם להמשיך לבצע פיגועים. יש בזה בהחלט אף אחד לא עודד אף אחד. לא מוסרי. חברת הכנסת סטרוק, את מעלילה על חברי כנסת בבית הזה שהם חברי קואליציה, את מעלילה עליהם. בבקשה, יעלו לפה, יעלו לפה אחד אחד. תודה רבה, זמנך תם, נא לרדת. אתה גנבת את הזמן שלי. תודה רבה, הזמן תם, נא לרדת. אתה גנבת את הזמן שלי. נא לרדת, הזמן תם לפני דקה. אתה גנבת את הזמן שלי כשיושב ראש מפסיק דובר, הוא לוחץ על הכפתור כדי לא לגנוב לו את הזמן. אבל בסדר, מיכל. תסתכלי, מיכל, על הדבר הזה. מיכל, תסתכלי. זה השותף שלו, שלך. הוא מנשים, אני באה איתך. הוא מנשים אותך מפה לפה. האיש הזה. הוא השותף שלך, מיכל. הוא השותף שלך. יאיר לפיד אמר את זה, שזה בידיעתך, שהוא השותף שלך. זה הכל. אין אצלי. את מאלצת אנשים לענות לך. את חברה בסיעה היחידה שיש בה מורשע ותמיכה בטרור. תודה רבה. אוקיי. תרגעו. תרגע. זה נכון. מותר ליושב ראש לציין עובדות. הוא יצג אותך שהוא שותף שלך, שהוא מנשים אותך. תסתכלי עליו, תסתכלי. עכשיו הוא יוציא אותי, מיכל, את רואה מה שהוא עושה? מיכל, תסתכלי. אני קורא אותך לסדר. תודה רבה, חברת הכנסת מיכל שיר. רבותיי, כל מי שאומר ליושב ראש שהוא מחבל, עף מהמליאה מיד, מיד. ברור, ברור. אני ציינתי עובדה שבית המשפט קבע שהוא